Oh, hey, bro. Getting ready to go skateboarding. שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל הלין הזו נמה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשר שבו אני אמצע ואף אחד לא אישי לי קשר קופצו של הבריכה אבל אין במים ערום על הבמה וכולם תקים איתיים My name's Sean White and I'm gonna hit this big ass jump שרוצים אומרים לי יאללה בוא שזה מגיע לכסף פתאום הבוס לא פה אף אחד לא ייתן לך מסגרת ביטוח עד שהכסף לא ביד שום דבר לא בטוח כל כך הרבה התפקויות שבא לי להקיא קפה שחור סיגר דבלי סקס מופרי מי אני מה אני מה מה אני רוצה להיות משאת היד וזורק את הקוביות חותך את החיים בלי לעודד מסתיר סימנים שהולך להתמובד נציתי צמחוני בסוף תורף בשר הבטחתי להצמי לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קריסטור יסדר לי את הקופסה זה נשאר על הפרסה רחבת שם לתשע גם בתשע ארבעים חרשי בפגישה ומאשים את הפקקים חולה עם תדורגל אבל לא רואה משחק הולך רואים מה שיניים ואני דוחף במק רוצה להיות שמח אבל יוצא עצמי הראש שלי קרח וזה נושא קרוב רציתי ללכת לשפות לפחות בסוף אני לומד לעשות לי הנחות בילויים תענגות בחורות לא חסר עצם חסרה לי אחת ומהר אני לא צבוע יש לי כושר הסתגלות לא אני לא משוגע אבל לא תזיק להסתכלות שבא